שלום לכולם, כאן עוז מקרמל דיירקט. פעם אני רוצה להציג בפניכם את הבאמיקס שלנו. באמיקס זה בלנדר מוט, אבל בעצם זה מכשיר רב תכליתי למטבח. יש לו סכינים נשלפות, יש לו במקור ארבעה סוגי סכינים שונים. אנחנו נשתמש היום בסכין הרב תכליתית. אני לוקח קצת קרח. אני רוצה להדגים לכם יכולת מאוד מעניינת של הבאמיקס. הבאמיקס יכול לקטוש קרח, והוא עושה את זה מעולה. שמתי קרח בפנים. עכשיו אני אשתוק קצת, למה כשאני עובד, זה עושה הרבה רעש. כמו שאתם רואים, הבאמיקס קוטש קרח מצוין. אני רוצה קצת להרטיב את הקרח, הבאתי לי פה שוט ערק. ערק עם מים. הופכים להיות בצבע לבן. שניים שלושה עלים של בזיליקום. אני מוסיף קצת מיץ אשכוליות. זהו. באופן עקרוני סיימתי, אבל יש לי עוד איזה טוויסט קטן. יש באמיקס סוויסליין, בערכה שלו, יש גם מטחנת תבלינים. יש לי פה קצת אפונה מטוגנת עם וסאבי, אני שם במטחנה של התבלינים. כמעט עשיתי פה נזק. הבאמיקס מתלבש ישירות על המטחנה. זה הכל. טחנתי, יש לי פה אבקת אפונה עם וסאבי. אני לוקח את הכוס שלי, מרטיב לה טיפה את השוליים, נותן לה פה איזשהו סיבוב נחמד של אבקת וסאבי לאוהבי החריף. זהו.